שאלון 804, 4 יחידות בגרות במתמטיקה, בגרות שניתנה ב-2010 בקיץ. שאלה שנייה בגיאומטריה אנליטית. AB הוא מיתר במעגל שמרכזו M. AB, מעגל, מרכז M. MA מקביל לציר ה-Y, ו-MB מקביל לציר ה-X, דרך M העבירו שני ישרים. ישר אחד מונח ל-B, מונח ל-AB, זה הישר הזה, וישר אחד שמקביל ל-AB, זה הישר הזה. דרך B העבירו משיק למעגל, זה המשיק. הענה חותך את המשיק בנקודה C. אוקיי, אז כאן זה הנח. אוקיי, וזאת הנקודה C. והמקביל חותך את המשיק בנקודה D. אוקיי, נתון B זה 3.5, אז כאן זה 3.5, ו-A זה 5.7. מצא את משוואת האנך CM, את המשוואה של הישר הזה, אז זה א'. אז בוא נראה, ראשית כל, בשביל למצוא משוואת ישר מספיק לנו נקודה ושיפוע, אז הנקודה M, די קל לראות שקל למצוא את השיעורים שלה, כי בגלל שזה מקביל לציר ה-X, אז ה-Y שלו שווה ל-Y שלו, אז זה צריך להיות, ה-Y שלו צריך להיות 5, ובגלל שזה מקביל לציר ה-Y, ה-X שלו צריך להיות כמו ה-X שלו, זה גם 5. אז 5.5, זה הנקודה M. אז יש לי את הנקודה M, 5.5, ואני רוצה לדעת את השיפוע. אז בגלל שאני יודע שזה מאונח לישר הזה, ל-AB, אז אם אני אמצא את השיפוע של AB, אז השיפוע של CM הוא ההופכי והנגדי שלו. אגב, יש כאן את הנוסחאון שמקבלים עם 4 יחידות בגרות, אז ככה מחשבים שיפוע, הפרש ה-Y עם חלקי הפרש ה-X'ים, וכאן אנחנו רואים שאם שני ישרים הם מאונחים, אז השיפועים שלהם בעצם נכפלים למינוס 1, זה אומר שאחד הוא נגדי והופכי של השני. אוקיי, אז נחזור לאיפה שהיינו. אוקיי, אז בואו נחשב את שיפוע AB. שיפוע של AB זה הפרש ה-Y, זה 7 פחות 5. זה לא משנה מי אנחנו לוקחים כ-Y1 ו-Y2, רק צריך להיות עקבי. אז 7 פחות 5 זה הפרש ה-Y'ים, לחלק ל-5 פחות 3. שזה בעצם 2 חלקי 2, שזה שווה ל-1. שיפוע של AB הוא 1. ורואים בעצם שעל כל התקדמות הוא עולה בדיוק את אותו שיעור. על כל 1 שאני אתקדם אני אעלה גם 1. אוקיי, אז מה השיפוע של CM? שיפוע CM זה בעצם 1 חלקי ה-1 שמצאנו מינוס, הופכי ונגדי. זה שווה למינוס 1. עשינו את זה על ידי הופכי ונגדי. אוקיי, אז השיפוע של CM הוא מינוס 1, והנקודה M כבר ראינו שהיא 5, איך ידענו את זה? לפי BM מקביל ל-X, ו-AM AM מקביל ל-Y. אז יש לנו נקודה ושיפוע, אז אפשר לראות את זה גם פה
זה כשיש משוואה ושיפור, יש נקודה ושיפור, אז אפשר למצוא לפי הנוסחה הזאת את המשוואה של הישר. בואו נעשה את זה. אז y פחות ה-y של הנקודה שאני יודע זה 5, שווה לשיפוע שלו שזה מינוס 1, השיפוע של הדבר הזה הוא מינוס 1, כפול x פחות השיעור של x של הנקודה, 5, וזה שווה בעצם למינוס x פלוס 5. זה נותן לי ש-y שווה ל... אני מעביר את המינוס 5 לצד הזה, זה יוצא מינוס x פלוס 10. אז זה המשוואה שחיפשנו. זה משוואת... אופס. משוואת CM. אוקיי, עכשיו ב'. זה מחולק לשני סעיפים. אחד, מצא את משוואת המעגל. בשביל משוואת המעגל אנחנו צריכים את נקודת המרכז, שהיא AB, והרדיוס R. וזאת המשוואה. אז בוא נעשה את זה. מרכז המעגל, מרכז הוא 5.5, זה כבר ראינו, זה ה-M הזה. והרדיוס יכול למצוא אותו פה. יש לי המרחק מהנקודה M לנקודה B שנמצאת על זה, בגלל שיש להם את אותו Y, זה פשוט הפרש ה-X'ים. אז זה בעצם 5 פחות 3, זה שווה ל-2. אז יש לי רדיוס, יש לי מרכז, אני יודע מה המשוואה. X פחות 5 בריבוע. ועוד y פחות 5 בריבוע שווה ל-4, שזה 2 בריבוע. זהו, אז זה היה הסעיף הראשון. הסעיף השני, אופס, הסעיף השני, הוכח באמצעות חישוב כי המעגל אינו חותך את ציר ה-x. אוקיי, אז זה המקום הגיאומטרי של כל הנקודות שנמצאות על המעגל. אם אני רוצה לדעת אם הוא חותך את ציר ה-x ואיפה, אני צריך להניח שמתישהו y שווה ל-0, כי זה מה שמאפיין נקודות חיתוך עם ציר ה-x. אז נציב y שווה ל-0, ונקבל x מינוס 5 בריבוע. פלוס זה 0, אז זה מינוס 5 בריבוע שווה ל-4, שזה 2 בריבוע. אני אמשיך את זה כאן, אז x מינוס 5 בריבוע, מינוס 5 בריבוע זה פלוס 25 שווה ל-4, אז זה x פחות 5 בריבוע צריך להיות שווה למינוס 21, עברתי את ה-25 שנה. אוקיי, אז איזשהו מספר בריבוע שווה למספר שלילי, אני כותב אין פתרון ממשי, בגלל שאף מספר ממשי הריבוע שלו הוא לא שלילי. במרוכבים יש לזה פתרון, אבל לא בממשים. אז זה הוכחה ש... בעצם אין פתרון למשוואה הזאת במסגרת העולם שאנחנו חיים בו, הממשיים. וזה גמרנו את סעיף 2 של ב'. בואו נעשה פה איזה חציצה כזאת, ויש לנו את סעיף ג'. מה מבקשים איתנו בג'? מצא את שטח המשולש CMD. CMD, המשולש הזה. אוקיי, אז... בואו דבר ראשון נמצא את הנקודה C, כי קל למצוא אותה, יש לנו את הישר הזה, ויש לנו את הקורדינטת X הזאתי, שזה 3, אז אני בעצם פשוט אשאל מה הערך של המשוואה הזאת ב-3. אז אני כותב ככה, Y שווה, אני פשוט
מציב 3, אז מינוס 3, אני מציב במקום ה-x הזה 3, פלוס 10, אז זה יוצא 7. אז בעצם זה אומר ש-c שווה ל-3, זה הנקודה פה, אופס, רגע. אז c שווה ל-3 פסיק 7. אני אכתוב את זה כאן. 3 פסיק 7. זה c. עכשיו, מה שווה d? אז אפשר אולי מכל מיני שיקולים של סימטריה להגיד שנגיד ההפרש פה הוא 2, אז כאן זה בטח, אני מעריך שזה 3 פסיק, אני מוריד עוד 2, 3. אבל זה השערה, זה לא הוכחה. בוא ננסה לפתור את זה בצורה מדויקת, למצוא את ה-D הזה מדויק. אז בעצם אני יודע גם מה השיפוע של הקו הזה. השיפוע שלו הוא 1, כי הוא מקביל לזה שהשיפוע שלו הוא 1, ואני יודע שנקודה היא 5, 5, אז בוא נמצא את MD. אז אני כותב ככה, משוואת MD, אז אני כותב y שווה, y פחות, עוד פעם יש לי נקודה ושיפוע, y פחות 5 שווה לשיפוע כפול, אני הולך לפי הנקודה ושיפוע, כן? הדבר הזה. 1 כפול x מינוס 5. מה אני מקבל? כאן אני מקבל x פחות 5. והחמש הזה והחמש הזה מתבטלים, אז אני מקבל פשוט y שווה ל-x. זה המשוואה של זה. זה אומר שזה ישר y שווה ל-x שחותך ב-0,0, ואני עכשיו נציב x שווה 3, אני רוצה לדעת מה הערך שלו פה, ואז אני מקבל y שווה 3. יופי, אז בעצם אני יודע ש-d שווה ל-3 פסיק 3. כמו שניחשנו פה מטעמי סימטריה, אבל עכשיו ממש הוכחנו את זה. אוקיי, אז יש לנו את D ויש לנו את C. עכשיו בשביל לחשב את השטח המשולש, אז אנחנו בעצם יכולים לבחור בסיס וגובה. אז נבחר את זה כגובה, כי זה 90 מעלות פה. אתם יודעים שמיתר, סליחה, משיק תמיד מאונח לרדיוס בנקודת ההשקה. אז בוא נמצא את האורך של CD. אורך CD שווה לבעצם 7 פחות 3. 7 פחות 3 זה שווה ל-4, והאורך של MB, אנחנו כבר יודעים שהוא שווה ל-2. אז בעצם השטח של המשולש CMD הוא שווה ל-2, שזה הגובה, כפול 4, שזה הבסיס CD, גובה כפול בסיס, לחלק ל-2, שזה שווה ל-4 יחידות שטח. זהו.